השעה כבר באמת מאוחרת, ואת כל היושבים כאן ראויים להערכה על הסבלנות ועל הקשב. בעין. ולכן אני לא אעריך בדברים. אני חושב שההגדרה של דברי סיכום איננה מתאימה כאן, כי אי אפשר לסכם ולחזור על הדברים, ואפשר להוסיף ולהרבות עליהם עוד ועוד. אין צורך. אני חושב שהדברים יהיו יותר דברי פתיחה מאשר דברי סיכום. קודם כל מפני שאנחנו לא נפרדים מהרב יהודה. הרב יהודה ימשיך להיות קשור לבית מורשה, לפחות בתור אבא של המנכ״ל. הוא יצטרך לבוא לבקר את הילדים, ואני חושב שהקשר שהתפתח ונוצר בשנים הרבות הפוריות, המרתקות של עבודה משותפת, לא יסתיימו, גם לא החברות והרעות והשותפות לחזון ולדרך, לא יסתיימו עם סיום תפקיד. זה לא דברים שמסתיימים כשמסתיים תפקיד פורמלי. מה גם שאני באופן אישי מאוד מאוד שמח שהרב יהודה נוחת בצור מחצבתי שלי, בישיבת הר עציון, במכללת הרצוג, שיש לי פינה חמה מאוד בלב אליה, ואני רק רוצה לראות בפריחתה ובהצלחתה, כמו גם בפריחתו וסגזוגו והצלחתו של ידידנו היקר הרב יהודה, שיפוצו מעיינותיו חוצה עוד הרבה מעבר למה שהיה כאן בבית מורשה. אני חושב שאחד הדברים האופייניים ביותר לדרך של בית מורשה ושל הרב יהודה בתוך בית מורשה, ומבחינה מסוימת אני חושב שהרבה פעמים אמרו לי, בית מורשה זה בני שלום, בני שלום זה בית מורשה. אני חושב שאפשר לומר את זה היום על הרב יהודה. בית מורשה זה הרב יהודה, והרב יהודה זה בית מורשה, גם אם הוא יעבוד במקום אחר, זאת האמת. זה דורות של תלמידים, זה דרך, זאת תפיסה, זאת גישה. זאת משפחה, כפי שנאמר כאן. זאת לא רק הגדרה שמתאימה לנאומים של נשיא המדינה, אלא זאת באמת התשתית של הגישה שלנו. אנחנו חשים משפחה בראש ובראשונה של הקהילה הקטנה שלנו, של הבית הזה, בית מורשה, אבל גם של העם היהודי, בלי הבחנה של קהילות, של זרמים, של עדות, של תנועות וכיוצא בזה. התשתית שהיא מקור כל מה שאנחנו עושים היא תשתית של אהבה. מכאן הכל יוצא. זה לא השקפות עולם גדולות וזה לא אידיאולוגיות, זה בא מאהבה, ומכיוון שזה בא מאהבה, זה מתרגם אחר כך לשפות מתאימות, וחנוך לנער על פי דרכו, ולכל אדם הלשון המתאימה לו וכך הלאה. אבל בלי תשתית של תחושת אחווה ואהבה בסיסית, אין משמעות לא לשפה ולא לכל השאר. וייתכן שנעשתה כאן מהפכה גדולה, וייתכן שלא. אני תמיד נזכר, מספרים על רב נחמן ברסלב, כשהיה חולה כבר בסוף ימיו, הוא אמר, התפללו עליי שאשוב לבריאותי, והוליך אתכם בדרך חדש שלא היה מעולם. אף על פי שהוא בדרך הישן מכבר, הרי הוא חדש לגמרי. אני חושב שנעשו פה הרבה דברים חדשים, מיוחדים, הן בדרך הלימוד של הרב יהודה, שרבים שלא זכו ללמוד בבית המדרש הזה, נהנים ומתמוגגים מן הספרים. ועוד לפני כן, הרב שגר, והיו פה עוד דמויות שהוזכרו ורבים שלא הוזכרו.
אבל אני חושב שאחד הדברים האופייניים בנוסף לכך היה התחושה שאנחנו חיים מציאות קרועה ומתוחה מצד אחד, ואנחנו לא מוכנים לוותר על הניסיון ליישב וליצור הרמוניה בין הדברים. אני אולי אזכיר בקיצור רק גמרא אחת מאוד, סיפור אחד מן הגמרא שהוא מאוד אופייני, ואני חושב שהוא מתאים למה שקורה אצלנו כאן בבית מורשה. אנחנו משקפים את ה המתח הזה של היהודי המאמין המודרני, שהוא נפתל בלבטים שלו בין הוקרת העבר, שוב הוקרה, והערכת הישגי ההווה, בין אהבת התורה מצד אחד והלכה, לבין עוצמת חוויית התרבות, בין קבלת סמכות ומרות של ההלכה ושל התורה, לבין השאיפה לחירות ולביטוי אישי, בין אחריות, יוזמה ויצירה, לבין ענווה ראויה ומדומה. בכל מקום, השאיפה שלנו היא להכיל קדושה בעולמנו, וזה האתגר של היהודי המאמין המודרני, במתח שבין הלכה והגדה, שהרב יהודה עסק בזה כל כך הרבה. באמת, במתח הזה, אני רוצה רק לסיום, להביא סיפור משעשע אחד שמופיע בגמרא בבא קמא. יתיב, סליחה. יתיב רבי עמי ורבי יסי קמי רבי יצחק נפחה. מה אמר לי, למה אמר שמעת? ומה אמר לי, למה אמר אגדת? אחד מבקש ממנו הלכה לשמוע, ואחד מבקש ממנו אגדה. פתח למימר אגדת ולא שווי כמר. פתח למימר שמעת ולא שווי כמר. כלומר, לא יכול היה לרצות אף אחד מהם, כי כל אחד רצה לשמוע דבר אחר. אמר להם, אמשול לכם משל למה הדבר דומה? לאדם שיש לו שתי נשים. אחת ילדה, כלומר צעירה, ואחת זקנה. ילדה מלקטת לו לבנות, זאת אומרת, תולשת לו את השערות הלבנות, כי היא צעירה והיא לא כל כך מרוצה מזה שמתחילה לזרוק סיבה בשערו, והיא תולשת לו את השערות הלבנות. וזקנה מלקטת לו שחורות, הזקנה תולשת לו את השערות השחורות. כיוון שהיא כבר זקנה ויותר מתאים לה כמובן בעל הולם. נמצא כריח מכאן ומכאן. אומר, האישה הזקנה מסמלת את ההלכה ואת מורשת העבר. היא לא כל כך אוהבת את ביטויי החיוניות והתסיסה של הצעירות. ואילו האישה הצעירה מסמלת את הדינמיות, הסקרנות, החיפוש, הפוטנציאל שבעתיד, היא מבקשת להסתיר את סמלי העבר, המשווים הרשת יותר אחראית, כבדה, רצינית, מסויגת. אולם היהודי המודרני כבר נשוי מכוח נסיבות חייו לשתי אנשים כאחת. הוא יודע כי להכיל קדושה בעולמו, ולהשרות שכינה בביתו, שומה עליו לפעול בכל המרחב של הווייתו. אין הוא יכול להצטמצם בדלת אמות של הלכה בלבד. יודע כי במציאות חייו, כפים דברי רבי יונה במסכת עבודה זרה, כל העוסק בתורה בלבד דומה כמי שאין לו אלוה. שנאמר, וימים רבים לישראל ללא אלוהי אמת. באמת, היהודי המודרני שאנחנו מבקשים להתמודד עם אתגרי החיים שלו, כמו שהרב יהודה אמר, לעבוד את השם בזמן הזה, הם אתגרים לא פשוטים. ואחת הבעיות של זמננו היא
שהאמת הזאת שאנחנו מבקשים נעדרת מן הארץ. הגמרא בשבת אומרת, עתידה תורה שתשתכח מישראל, שנאמר, הנה ימים באים לאום השם אלוקים והשלחתי רעב בארץ. לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דברי השם. וכתיב, ונעו מים עד ים, מצפון עד מזרח, ישוטטו לבקש את דברי השם ולא ימצאו. ומה ישוטטו לבקש את דבר השם? אמרו, וזאת נקודה חשובה, עתידה אישה שתיטול כיכר של תרומה ותחזור בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, לידע אם טמאה היא אם טהורה. ואין מבין, כך אומרת הגמרא, ואין מבין. כן? הולכת אישה עם התרומה שלה, היא רוצה לתרום תרומה, ואינה יודעת אם טמאה היא אם טהורה, ואין מבין. לא כתוב אין יודע, אף אחד לא יודע לתת לה תשובה הלכתית עם טמאה, עם טהורה, אלא כתוב ואין מבין. אין מבין, פירושו של דבר, זה יותר בינת הלב, ההבנה, ההזדהות, האמפתיה. אדם רוצה לתרום משהו, ומודדים אותו רק בכלים הפורמליים של טהור או טמא, בלי הבנה, בלי האמפתיה. אני חושב שהרגישות והאהבה והאמפתיה שמאפיינת את כל מה שנעשה בבית המדרש הזה, והיא מוקרנת בראש ובראשונה מהאנשים המהווים אותו, לא מהכתלים ואפילו לא מן הספרים, אלא מן האנשים המהווים את בית המדרש הזה, המלמדים והלומדים כאחת, ואף פעם לא הייתי בטוח מי הם המלמדים ומי הם הלומדים, כי אני חשתי שכולנו למדנו מכולנו כאן, אם באמת בתורה ובתכנים, ואם במידות ובמעשים טובים. ואני רוצה לאחל לכולנו, וגם לרב יהודה יחד איתנו, שהפרק הזה שמסתיים הוא באמת לא סיום ולא סיכום, אלא הוא התחלה חדשה. הוא שחר חדש, יום חדש, דבר חדש מתחיל. היום יש הרבה סיסמאות מן הסוג הזה, אבל אני באמת חושב, בכל צומת דרכים, גם בחיים האישיים של כל אחד ואחד מאיתנו, וגם בחיים שלנו כקהילה, כמוסד, כבית, כבית מדרש, נפתחים אופקים חדשים, הזדמנויות ואפשרויות חדשות, בשורה חדשה שנובעת וצומחת דווקא מתוך מתוך התנאים הקשים שאנחנו כולנו מתמודדים איתם בארץ הזאת, ולא צריך להרבות ולהרחיב בדברים הללו. האהבה ששורה כאן ושמסוגלת לחבר קצוות היא כוח מניע שימשיך להניע אותנו גם בעתיד, ואני רוצה כאן לברך את הרב יהודה שעם הכוחות האלה, העוצמה הרוחנית הזאת, הפשוטה, הלא פומפוזית, כפי שהוא אמר, אנחנו בעניין הזה, והרב יהודה בראשנו, היינו תלמידים של שני אנשים שטבעו מטבעות לשון. מקס קדושין, חוקר גדול של התלמוד ושל ההגדה, של ספרות חז"ל, כינה את מחשבת חז"ל normal mysticism. להבדיל מהמיסטיקה הרגילה, שהיא כידוע לא ממש נורמלית, היא חורגת, היא אקסטטית, היא חורגת מהנורמלית. normal mysticism, זאת ההגות של חז"ל. וא' ב' יהושע כתב מאמר שהוא מכתיר אותו בכותרת, בזכות הנורמליות. אני חושב בעולם הכל כך לא נורמלי שלנו, במיוחד בעולם הדתי הכל כך לא נורמלי שלנו, הנורמליות של הרב יהודה, פשוט נורמליות. להיות אדם נורמלי, להיות מנץ', להיות פשוט, בלי פוזות, ועם זאת כל כך עמוק, כל כך עשיר, כל כך מגוון, כל כך מעורר השראה, אנחנו נשאף להמשיך להיות נורמליים בדרך הזאת.
הרב יהודה, תודה רבה.